נקניקיות, אפשר לבקש נקניקיות, אפשר לבקש נקניקיות, לא עונה, חרשת. אני לא חרשת, אני לא חייבת להביא לך נקניקיות. את כן חרשת. חרשת. חרשת זה לא מבינה כלום. אז את חרשת. כל הזמן נזפה את הטלפונים. בטח חוצפן. הוא לא חוצפן? הוא לא חוצפן, אבא? לא. תאהבי אותו קצת. מה זה? להתנהג אליו בחוצפה. אני אוהבת אותו, זה לא קשור. כן, אבל את אומרת לו עכשיו חוצפן. זה אומר שאת לא אוהבת אותו. זה לא אומר שאני לא אוהבת אותו, אני אוהבת אותו. וחוץ מזה, אם את לא אומרת לי עכשיו, אבא, סליחה, אני גם לא אסדר לך את החדר. טוב. תחזרי חזרה בבקשה לשולחן, תחזרי חזרה לשולחן את אחרי אוכל, אל תגיעי בכלום. אני סיימתי. בסדר.